נדמה לי שאנחנו ראשונים בארץ שמצלמים סרט אילתי, או בכלל, עם המצלמה הזאת. זאת מצלמת סטילס, יש לה מצב של צילום וידאו ב-full high definition. מה שאומר שזה נותן תמונה נהדרת, ואני לוקח את הקרדיט לראות שהמצלמה עשה הכל. סרט על געגוע. סרט על געגוע ועל הבנה. חזי חוזר לבית ילדותו, וכל הסרט הוא מסע על הזיכרון הרגשי הזה שיש לו, שלא תמיד הוא חווה אותו כשהוא היה אונליין, והוא מגלה שבעצם הייתה בו המון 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 אהבה להורים שלו. בקטע של you don't know what you have until you lose it. אתה יודע מה הבעיה שלך? מה? ההגשה שלך היא בינונית. אם תלך עד הסוף במשחק, תצליח לנצח אותו. עד הסוף. שזאת תהיה המתנה שלי אליכם. אלי, הוא חייב לשבת כאן? אוקיי, שקט בבקשה, פמוטים יום, שוט אחת, טייק אחת. סאונד רפואי. 3, 2, 1. אקשן. כסף טהור, 12,000 שקל. יקר? תוכל. אני משחקת את האימא של האישה המיועדת שלו. זאת אימא מהמוצא הלבן. האריסטוקרטי. אמרת לאבא שלך שהוא מוזמן היום ל-10? כן, כן, אני אקלב אחר כך, אני אזכיר לו. אתה יודע מה, 10:10, 10:15 זה גם בסדר. מסתכלת בעין קצת, את יודעת, קצת עקומה על השחרחר הזה. אתה לא שואל אותה אם אפשר לך שירותים, נו, מה, אתה בטירונות? צריך לעצמי הרוגה, דבר ראשון. מיקי, בכל זאת הייתי מנסה לראות איך אנחנו מתחילים עם הרפליקה של הצורפים, ואחר כך מכניסים לזה את ההוגה. אני, כשקראתי את זה, חשבתי שאני נותנת להם את זה. אבל לא, אני קונה להם אחד חדש, אני קונה לכם כזה בדיוק. זה בית ספר למשחק. זה לא שאף פעם לא הבנתי בו עוד לפני הסרט הזה. התעסקתי יותר בצילום ויותר בפנים ויזואליים, וזה כאילו היה, כאילו עולם ממש חדש לפגוש. אתה כבר לא יושב מול המוניטור ומחכה לטייק שיעבוד. מהטייק הראשון זה עובד, ואז עושים טייק שני, והוא אחר וגם הוא עובד, ואז טייק שלישי וגם הוא נפלא וגם הוא אחר, כאילו... זה לא עניין של עובד או לא עובד, זה כל הזמן עובד בשאלה היא מה אתה רוצה. תגיד, שמואל דיבר איתך על יום רביעי... לא, הכל מוכן ליום רביעי, אתה יודע? קראתי את התסריט, מיד אמרתי, ציצלתי ואמרתי לו, זה תסריט נהדר, אני עושה את זה. אני חושבת שזה נורא חשוב ששחקנים משתתפים בסרטי סטודנטים. אני חושבת שצריכים לתת לזה יד. זה הדור הבא שלנו, זה דור העתיד שלנו. ואנחנו צריכים לעזור. $300! בלילה אחד קמתי להיות עם הבן שלי. שכבתי על הספה בסלון. ונזכרתי בשתי סיפורים שהיו לי בילדות, וזהו, באותו, כאילו, זה היה בחצי שעה, כאילו, הכל נתפר. זה שיש לי 3 ילדים, זה הופך את הכל יותר מורכב, אבל אני מרגיש שהחומרים שלי באים משם. עכשיו הם נמצאים אצל, בחופשה אצל ההורים שלי בנהריה. זה קשה להם, אני רואה שזה קשה להם. הבן הקטן שלי עושה עליי חרם. לי זה קשה, מאוד. מאוד לא להיות בבית. אני מרגיש בגלות. אולי בגלל זה אני עושה סרט, אני לא יודע, אני מנסה לברר את זה, מה זה בית. בית זה תחושה של זהות, של מי אתה. סבבה, רובי. טוב, קדימה. אנחנו רוצים לרוץ, אוני לרוץ. תמר, אפשר כיפה? כן. מצלמה סאונד לרוץ. יש צודק. רץ. פמוטים, סימן טוב, 2, טייק 8. תודה. אקשן. רבקה, את רוצה את הניילון בחוץ?
אני מאוד רוצה, אבל הפמוטים. מה איתם? אי אפשר להחליף את הניילונית, כי הפמוטים יושבים עליה. אז מה? זה מוקצה. מוקצה? מוקצה. מוקצה. כולנו יושבים בשולחן, כל הבנים, אני מגישה, אני מורידה. את זה אסור לעשות בשבת, ואת זה כן מותר. זאת אומרת, מותר להרבה, ומותר להגיש, ומותר לבחוש, ומותר זה, אבל אסור להדליק את זה, ואסור... לא הבנתי את הדברים האלה, אז מישהו אמר לי, אבל צריך לאכול, לא? כאילו, אז כשאתם רעבים, אתם מסדרים לכם חוקים משלכם. תסביר לי עוד פעם, למה נועה לא הייתה איתנו בארוחה? אוקיי, אנחנו מדברים על... שבת, שבת קלה. תשובה. זה שבת קלה. שבת קלה, תדמייני לעצמך מסיבת רווקות. בסדר, יש לה שבת קלה, זה אומר שהיא נמצאת, שבת עם חברות שלה, לא בבית. זה מסיבת רווקות של הדוסים. הבנת? הנה, הוא תיאר את זה. הן הולכות, מתקרפנות בכותל. האמת היא שמעולם לא שיחקתי תפקיד של דתיות עד כה. אף פעם, אני חושבת שבכל הקריירה שלי לא עברתי בכלל את המסלול הזה. זהו, לד בלוטי. שמו לי כובע ו... צעית ארוכה, דווקא נחמד. אני בעד הכובע. מוקצה הכרתי. לא ידעתי עם איזה, יש הרבה מוקצאים. אצלכם. מה לא הכרתי? הסדר של הציציות, זה צריך להיות בפנים או בחוץ? וכששמים חולצה בפנים, אז איך מוצאים את הציציות הזה? אין, אני אומר לכם, אתם... אני צריך להגיד כמה פעמים בעזרת השם ביום, אני מסודר. שלוש דקות לעשר, חולצה לבנה. אחלה. בוא נעבור. כמה יעלת? נו, אבא. זרוק מספר, נו. 65 אצל מקס. שבת שלום, משפחת טרופלי. שבת שלום, ריקה. מה שלומך, שמולי? שבת שלום, ילדים. מה שלומכם? אתם נראים זוהרים מאוד. אני אוהב שאנשים מרגישים כשהם רואים משהו על המסך, ומזה יש להם איזה משהו שמגיע אוטומטית לבד, אתה לא צריך להגיד להם כלום. נראה לי שאני קצת אקח תקופה להיות בבית ולא לעשות כלום. שזה נראה לי מאוד חשוב, זה משהו שלא עשיתי הרבה זמן, לא לעשות כלום. ודאי להיות יותר זמן עם המשפחה שלי. ספק.